תן, תן גשר בגב, תן גשר בגב. תעלה למעלה. תעלה למעלה. או. תעשה, תקשיט את הגוף. תקשיט מפה לש... אתה לא... בחזרה אתה לא חוזר מוקשט. extension, stop! הלאה, הלאה, תרי חדש, נחליף. אודי, הרבה זמן, אודי, שתי שניות לעבודה. צא! רד, סקווט, סקווט, לא זה, לא זה, רד, רד. יופי, זרוק ידיים מצד, מקדימה אחורה. חבק, חבק אותם, חבק אותם. טיים! תודה בועז, הלאה, הלאה, קדימה, קדימה חבר'ה. זה מצד לצד? זה בסקווט, כן, בסקווט. בואו! שחר, צא אחורה. צא אחורה עם הידיים פה על הקצה. וכנס בצלילה. צלול פנימה, צלול פנימה שחר, צלול פנימה. כן. גב ישר, גב ישר, גב ישר. גב ישר, אודי. סטופ! הלאה, הלאה, תחליף תחנה, תחליף תחנה. צא, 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 צא! עמוד הפוך. גו, גו! טיים! גו! רד למטה, תסתובב מצד לצד. כן, רד, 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 תמשוך, יופי. הלאה, זריז, בוא, זריז, זריז, אין זמן, אין זמן. טיים! גו! סיבובים, סיבובים. טיים! עוד אחד, עוד צעד, עוד צעד. עוד אחד, עוד תחנה אחת. גו, גו, גו! תפוס תחנה, תפוס תחנה, תפוס תחנה. ותחנה אחרונה, כן. גם בהלוך וגם בחזור. כמו שאתה נכנס, ככה תצא. לא, אתה רואה, אתה קודם מרים את הטוסיק, ואחרי זה הולך. קודם, כן, יותר טוב. טיים!